שבת שלום וחג חנוכה שמח, רחביה ונחלאות בירושלים. וירד מים עד ים, ומן נהר עד אפסי ארץ, לפניו יכרעו צים, ואויביו עפר ילחכו. אבוי, איזה גלות מרגישים כאן בארץ. מעל 1,400 נטבחו, בערך 240 נחטפו, ואלפים נפגעו, השם ירחם. מתי התחיל הגלות הראשון, גלות מצרים? בפרשת השבוע, פרשת וישב. אחרי שזרקו את יוסף לבור, ובסוף מכרו אותו למצרים. כתוב, ויוסף הורד מצרימה. בעצם במילים אלו מתחילה הגלות הראשונה, גלות מצרים. בעקבות יוסף ירדו השבטים, ואחרי זה יעקב וכל משפחתו, ושם נולדו אלפים מצאצאיו. שימו לב, שיוסף הורד מצרימה לא רק משום שארץ ישראל גבוה מארץ מצרים, אלא משום שמרגע הזה התחיל בעצם הירידה לגלות. מעניין שכתוב במדרש שהמילה הורד הוא גם מלשון הנהגה ושליטה. כמו שכתוב בתהילים, וירד מים עד ים ומנהר עד אפסי ארץ. שלמה המלך ומשיח ימשלו בגדול, וכמו שכתוב בנבואת בלעם על משיח צדקנו, וירד מיעקב. משיח יהיה רודה ומושל בכל העולם. איך יכול להיות שהאירוע שיוסף הצדיק יורד למצרים יכול להתפרש כעלייה, ההפך של הפירוש הפשוט, שזה היה ירידה למצרים? איך יכולים להיות שני פירושים הפוכים באותה מילה, גם ירידה וגם עלייה? האמת היא שלא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם עניין כה שלילי כמו ירידה. בקדושה יש רק עליות, ואם ישנו עניין שנראה על פניו כמו ירידה, אז חייב להיות ירידה לצורך עלייה. עוד יותר מזה, מתברר שהירידה היא לא רק לצורך עלייה, אלא הירידה בעצמה היא חלק מתהליך העלייה. יוצא מזה שכאשר יוסף הורד למצרים, למי שיש לו משקפי זכוכית מגדלת וראייה חדה, יוכל לזהות שההורדה למצרים לא הייתה ירידה אמיתית, אלא בפנימיות זה היה בעצם חלק מהעלייה גופה, מלשון וירד מים עד ים. הלוואי שנזכה שלא נזדקק יותר לזכוכית מגדלת ולמשקפיים מיוחדות, אלא מיד נראה שכל מה שהשם עושה הוא לטובתנו בטוב הנראה והנגלה. כל הפרטים על פעילויות חנוכה מורחבת ומגוונת, להוסיף באור בתקופה כה חשוכה ומאתגרת, בבית חב"ד רחביה ונחלאות באתר שלנו כאן, ובאתר באנגלית כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום וחג חנוכה שמח.